האנשים שואלים אותי, הוותיקן הכריז לפני מספר ימים שהוא מסיר את הפעילויות המיסיונריות, כאילו שיותר לא תתבצע פעילות מיסיונרית ושאלוקים לא נטש את העם היהודי, והם שואלים אותי, נו, מה עכשיו אנחנו אומרים? מה יש לנו עכשיו לומר? והתשובה היא פשוט מאוד, אני התפעלתי מאוד, דבר ראשון, לשמוע שיש כזאת אמונת אפיפיור. כאילו, יש לאנשים, חס וחלילה, השם ישמור, כמו, כביכול, כמו אמונת צדיקים, מאמינים לדברי האפיפיור. כאילו, אני אומר את זה בלשון הרצה, כאילו שהאפיפיור צדיק כמו האפיפיור. צריך להבין את האסטרטגיה של עשיו כדי להבין ולנתח כל מה שאומרים בוותיקן. לא כל דבר שהם אומרים הם מתכוונים. זאת אומרת, נכון שאולי הם הפסיקו את הפעילות המיסיונרית, אבל הם חותרים תחתנו בהרבה הרבה הרבה מובנים, ובעצם המטרה שלהם היא יצירת תרדמת בציבור שלנו. לחשוב שהם לא מהווים גורם מאיים, לחשוב שהם לא מהווים את הבעיה האמיתית. וזה לא נכון. אני אסביר למה אני מתכוון. אני אתן דוגמה אפילו מהימים האחרונים. לפני שבוע וחצי פרסמו שמצאו את המטבע של חזקיהו מלך יהודה בגבעת האופל, שזה בעצם למטה באזור של ואדי סילואן שם. מה חותמו של חזקיהו מלך יהודה, זה נשמע משמח כל יהודי, שהנה סוף סוף גם ארכיאולוגיה מיישרת איתנו קו, סוף סוף גם ארכיאולוגיה טוענת שיש ראיות וחזקיהו מלך יהודה או דוד המלך זה לא אגדה, אבל בעצם אסור לנו לשמוח כל כך במהירות, זאת לא הכוונה, יש פה כוונות נסתרות. כשמסתכלים על החותם, שהם טוענים שהוא חותמו של חזקיהו מלך יהודה, ניתן לראות בצד שמאל למעלה צלף עם לולאה, שזה בעצם מפתח החיים של מצרים העתיקה, שאותו החזיקו הפרעונים בידם. זה נחשב למפתח אלילי של קימה מהמתים של האל אוזיריס, האל המצרי. לא ייתכן שחזקיהו מלך יהודה, שהיה צדיק, חתם, והם לא טוענים שזה מטבע מתקופתו של חזקיהו מלך יהודה, של איזשהו גוי שהנציח את העובדה שחזקיהו היה מלך יהודה בתקופתו. לא, אלא שזהו חותמו של חזקיהו מלך יהודה. הייתכן היעלה על הדעת שזהו חותמו של חזקיהו מלך יהודה, שהיה מלך צדיק, שהגמרות שלו מספרות שחשב הקדוש ברוך הוא לעשותו משיח, שהוא יחתום בחותמו האישי עם מפתח החיים של מצרים העתיקה? בוודאי, בוודאי שלא, זו פשוט הונאת הדעת, כמו שנקרא. הרב, שנייה אחת, אני אגיד למאזינים. בעצם מה שאנחנו מדברים, זה שמי שמשלם לארכיאולוגים על מה שהם מסבירים ואומרים, זה בעצם הגויים שהם מכוונים אותם לצרכים שלהם, לנסות להטעות אותנו, את עם ישראל. אז אני, זה מה שאני רוצה להסביר לאט לאט למאזינים, אבל אני אומר ככה, הטענה של הארכיאולוגים היא שבוודאי שהארכיאולוגיה הזאת היא ממומנת, ואני יכול גם לומר לך שהיא ממומנת על ידי הקרן החדשה לישראל, וכמובן זה מגיע דרך האיחוד האירופי לוותיקן. הוותיקן נותן את ההוראות. הנקודה היא שהמטרה היא שאנחנו נרד מהמחשבה שעיר דוד נמצאת למעלה על ההר. כי הם רוצים, הוותיקן עצמו רוצה להקים שם על ההר את הוותיקן מספר אחד. וכדי שהיהודים לא יאבקו על המקום או לא ירצו את המקום לעצמם, מנסים לשכנע אותנו על ידי ארכיאולוגיה ממומנת שעיר דוד נמצאת למטה בוואדי סילואן שם למטה, ולשם הם לוקחים היום את התיירים, את כל המי והמה שבאים לעיר דוד. לשלוח אותם למטה, אנחנו אומרים להוריד אותם מהמקום. נכון. עכשיו עוד משהו לגבי החותם של חזקיהו מלך יהודה, שבזמן שאנחנו שמחים כביכול שמצאו את החותם, הם בעצם באים לומר, איפה, אבל איפה מצאנו את החותם? למטה. אתם רואים, הנה ראיה שחזקיהו מלך יהודה גר למטה, שם עיר דוד. ולנסות לשכנע אותנו בעצם שטעינו בכתובת, זה לא למעלה על ההר.
עוד משהו, כשמסתכלים על המטבע הזאת, אז רואים שם כנפיים של סנחריב, והטענה של אותם ארכיאולוגים, דוקטורים, לא יודע מי, אני לא רוצה לומר שמות, לא, אפילו לא נעים לי לומר את השמות שלהם. כן, אומרים דין פרוטה כדין 102 בשבים היום. כן, אז הם פשוט מאוד רוצים לומר שכאילו חזקיהו מלך יהודה, הרי מבחינתם הוא נוצח על ידי סנחריב, דבר שהוא הפך התנ"ך. ולטענתם, חזקיהו מלך יהודה, כיוון שהוא נוצח על ידי סנחריב, אז הוא הושפע ממנו. ולכן הוא לקח לחותמו האישי את, את הכנפיים האלה, שהם חלק מחותמו של חזקיהו מלך יהודה. אז זה דבר שהוא אבסורד, אנחנו לא זקוקים לארכיאולוגים שיהנדסו לנו את ההיסטוריה מחדש, שיספרו לנו מי היה חזקיהו מלך יהודה. יש לנו תנ"ך שהוא יותר נאמן מכל הבחינות, מבחינתנו, מכל הארכיאולוגיה ומכל הטענות על הארכיאולוגיה. ולכן... אני אוסיף פה עוד עניין אחד שכולם יבינו, המאזינים, שמדובר בארכיאולוגים שהם לא דתיים ואפילו גויים, שיבינו מאזינים פשוט. כן, לא, אפילו חלק מהארכיאולוגים, ארכיאולוגים ישראלים, שכמובן, אם טיפה ארכיאולוגיה, כמו שאמרתי, ארכיאולוגיה ממומנת, יש להם כוונות, איך אנחנו יודעים שארכיאולוגיה ממומנת? אסור לחקור ארכיאולוגיה בעיר דוד למעלה, על ההר, בהר ציון, אסור. ומי שטיפה חוקר ארכיאולוגיה שם, חופר, מתחיל לחפור, מיד השב"כ מגיע, זה ברור. אבל למרות זאת, אנחנו, מספר חברים, כן, הצלחנו כן לגלות אפילו ארכיאולוגיה שנמצאת באזור, כמו למשל בית הגיבורים. יש לנו חבר צדיק, הרב יעקב סיביליה, שגילה את בית הגיבורים. שבית הגיבורים זה דבר שמקום שהוא מניחים שם את כלי הנשק, שגיבורי דוד המלך היו מניחים את... את כלי הנשק שלהם, וכשהיום הם צריכים להגן על העיר, אז כמובן הם היו הולכים לבית הגיבורים לקחת כלי הנשק. ברור שבית הגיבורים צריך להיות בעיר דוד, הוא גם צריך להיות ליד קברי בית דוד לפי נחמיה. הספר, כן, עזרא, נחמיה, מדברים על בית הגיבורים, שזה ממש ליד קברות בית דוד. לכן, ברור שהגיבורים לא, בית הגיבורים צריך להיות על הר, כדי להגן על עיר, במקום אסטרטגי גבוה, שאפשר באמת לשלוט ממנו, ולא למטה איפשהו בוואדי. אז כמו שאמרתי, יש לנו למחביר ראיות, אבל לא רק מהארכיאולוגיה, אלא ידוע לנו שהבן איש חי כתב שיר על דוד המלך, שכל מי שמגיע לקברו של, ציון קברו של דוד המלך, רואה דברים מדהימים, פשוט רואה את ה... יש דף ענק כזה שבו כתוב השיר של שכתב הבן איש חי על דוד המלך, קום דוד מלכה משיחה, בך בחר השם, אתה, כן, וזה שיר שכתב הבן איש חי, הדבר הראשון שעשה הבן איש חי כשהוא הגיע לארץ, הוא הלך לקברו של דוד המלך. ברור, כמו כן גם הרבי מבריסק, הרבי מבריסק טען שאמר שכל מי ש... טוען שזה לא קברו של דוד המלך, ציון קברו של דוד המלך, הרי זה שוטה וגס רוח ומונע טובה מבעליו. זאת אומרת, מעם ישראל שלא, שמחליש את עם ישראל שלא יבוא להתפעל על ציון קברו של דוד המלך. בעצם אחד מהמומנטים החשובים ביותר בגאולה זה לבקש את מלכות בית דוד. וכשאדם בא ואומר, לא, זה רק הציון, לא, אולי זה לא המקום, הארכיאולוגיה אומרת, אז אנחנו פשוט איפשהו התבלבלנו על ידי תקשורת, על ידי ארכיאולוגיה ממומנת, ואיפשהו הסיטו אותנו, כי הוותיקן רוצה לעצמו את המקום, ולכן הוא מממן כל מיני גורמים שיפעלו, אני, לא רק בארכיאולוגיה, גם בפוליטיקה, וגם במדע, וגם בעוד הרבה דברים, בתקשורת ועוד הרבה דברים אחרים, כדי להנדס את המוחות שלנו. אבל לנו, אנחנו שמבקשי מלכות בית דוד, כן צריכים לדעת שזה המקום ולחזק את עם ישראל. הייתכן לומר שזה לא המקום אם בא הארי הקדוש וקבע שזה ציון קברו של דוד המלך. הרי אם אנחנו מטילים ספק בכך, אנחנו מטילים ספק בכל קבלת הארי. שכן קבלת הארי, קבלת אליהו הנביא, עכשיו למד איתו אגדת המילוס, חברות השנתיים, וכל הציוני קברים שיש לנו בכל הגליל ובכל מקום של רבי מאיר, בעל הנס, של רבי שמעון בר יוחאי ושל כל התנאים, זה הכל, את הכל קבע הארי הקדוש ברוח קודשו. אז ברגע שאנחנו באים ומטילים ספק
ומחלישים את עם ישראל, ואומרים שזה לא מקום ציון הקבר, אנחנו נותנים חרב ביד אויבינו לבוא ולקום עלינו ולהחליש אותנו, גם מבחינה רוחנית, כי אחדות ישראל קשורה במלכות בדוד. בוננו דוד, המלך דוד, הוא זה שבא מאחד את ה... אבל מה שאני רציתי לומר, ונתתי דוגמה מתוך המטבע הזו, שבכלל היא נמצאה לפני 5 שנים, אני לא יודע מה פתאום עכשיו, פתאום הארכיאולוגים החליטו לצוץ עם זה. ועוד שאלה, מה פתאום, אם מצאתם את זה לפני 5 שנים, רק עכשיו אתם מציפים את זה לציבור? כנראה שהעניין של יהוד בטבת מתקרב, והוותיקן רוצה לעבור כבר עכשיו, שהמלך ראשי הכותל המערבי נמצא, והם מנסים לזרז את הדברים. אז כמו שאני אומר, הצילני נא מיד אחי, מיד עשיו, שאחי, כשעשיו בא ומציג את עצמו כאח, הוא גרוע מכל, הוא בעצם, יש לו, הוא זומם תוכניות, שכן, ברור לנו שיש לו סימני טהרה חיצוניים, הוא מפריס פרסה, אבל הוא לא מעלה גירה, אין תוכו כברו, ועשיו שונא ליעקב על החי, כך פסק רשב"י, מי יחלוק על רשב"י? ומי יאמר, הפך מדברי קודשו של רבי שמעון בר יוחאי. הנקודה היא שצריכה להיות ברורה לנו, זה שכשרוצים הדוקטורינה של הכנסייה הקתולית, היא בעצם הדוקטורינה של הבונים החופשים, של המייסון, של הפרי מייסון. והדוקטורינה שלהם היא להיראות טוב מבחוץ, כאילו אנחנו בונים ותורמים לאנושות, כדי להטעות את הציבור. ולחתור תחת האנושות במסתרים, מה שנקרא, בהיעלם, כשלא רואים, כדי ליצור ממשלה עולמית אחת, כדי להשתלט על העולם. וזו הדוקטרינה של הוותיקן גם כן, כי כל הוותיקן מלא סמלים, המשולש עם העין, הסמלים של הבונים החופשים, בכל מקום בוותיקן. הוותיקן והאילומינטי והבונים החופשים, חדה, כולה חדה. וזה בעצם, צריך לומר שמסדר הישועים בוותיקן הם אפילו ממקימי האילומינטי ב-1776, יחד עם אדם וייספוט ועם המאמינים של יעקב פרנק, כן? שהמטרה שלהם הייתה למוטט את המוסר היהודי. אז אנחנו רואים צירוף כזה של מסדר הישועים בוותיקן שרצה את השליטה בעולם, את הרוטשילדים שרצו את הכסף של כדור הארץ, ואת השליטה דרך הכסף של כדור הארץ, ואת יעקב פרנק עם מאמיניו שבעצם רצו למוטט את המוסר היהודי. וכל אלה חברו יחד ב-1776 כדי להקים את האילומינטי. ואת היום, ובכלל צריך לדעת שאדם וייספוט, פרופסור אדם וייספוט שהקים את האילומינטי, הוא בעצם היה למסדר הישועים בוותיקן. תחת ליולה שהקים את המסדר הזה, והוא פרש משם כדי להערים על הבנים החופשים וליצור כת סודית בתוך הכת הסודית הזאת שנקראת בונים חופשים, ושם הוא הקים את האילומינטי, שזה בעצם הקצה העליון של הפירמידה. והם חותרים תחת האנושות, שהם מראים את עצמם כאילו הם טובי האנושות, בוני האנושות, עוזרים, הם לוקחים הרבה אנשים טובים כדי לרפד את עצמם. זה, ככה הם מבינים את האיזונים בין טוב לרע. תראה טוב מבחוץ כדי שלא תראה אויב האנושות, שלא תזוהה, ואז תוכל בשקט להרדים את הציבור, לתת תרדמת, ואז לחתור תחת האנושות כדי להצליח באמת. אלה האיזונים שהם למדו מתוך התנ"ך לשיטתם, וזה... כשהם באו וטענו שהתנ"ך לא נכתב עדי אלוקים, ויש להם פירוש לתנ"ך, אז מה הם מפרשים בתנ"ך? איך הם מפרשים את הסיפור של עץ הדעת? שבעצם הסמ"ם, הם קוראים לו לוסיפר, נתן את הידע לאדם לצאת מהשבי של האמונה, בחס וחלילה בשם הוויה, כאילו מהאמונה בעל טבעי, שהיא מבחינתם איזה מין בורות, נתן את הידע איך לבני אדם, איך להפוך להיות אלוהי הארץ, איך להשתלט על האנושות, ומה הידע? האיזונים בין טוב לרע, מבחוץ טוב, בגילוי, בהלם, תהיה רע, זה כאילו המעגל הפנימי בתוך המעגל החיצוני. המעגל הפנימי הוא שחור, הוא בחינת הזכר, והמעגל החיצוני הוא בחינת הנקבה, שכאילו היא נראית יותר יפה וכו', וזה האיזונים. וכך, אף אחד לא יזהה אותך כי הוא יהיה באנושות. לכן תמיד תמיד, צריך להבין את הוותיקן טוב, כי בעצם
הם אומנים בזה. זה לא סתם שיש להם סימני טהרה חיצוניים ולא סימני טהרה פנימיים. הנקודה היא שהם אומנים בזה, הם עוקבים אחרי הציבור ואחרי החשדות של הציבור. הם עובדים כמרגלים בכל מקום. וכשהם רואים שהיהודים פתאום מתחילים להאשים את הוותיקן, או מתחילים לזהות אותם כאויב, הם יבטלו את הדברים, את החשדות כלפיהם, ירגיעו את הציבור, יכניסו אותם לתרדמת, ואז השאלה היא למה הם עושים את זה, זה כדי שהם רוצים, הם רוצים את השקט להמשיך הלאה להשתלט. ומזה צריך מאוד מאוד להיזהר. לכן אין להם... כן? סתם הרמה שבת דוד המלך, שלא ידענו שעוצים משם את החרדים בכוח, וסתם בבקשה את מה שסיפרתם לנו היום. כן, אז הנה אני יכול לומר לך שביום שני, מיד אחרי חג השבועות, הלכנו להתפלל שם, אנחנו ידענו שעומד להתקיים מיסה, שזה מין טקס נוצרי של עבודה זרה עם קטורת ואיקונות וצלבים ענקים של הכנסייה היוונית, שהיא תיכנס לא למעלה לחדר הסעודה האחרונה, שזה הקומה מעל הקבר של דוד המלך, אלא לתוך הקבר של דוד המלך, בקומה הראשונה, מפלס התחתון, לתוך הציון קבר של דוד המלך, כדי לעשות שם טקס קטורת ועבודה זרה. הלכנו לשם כדי להתפלל, כדי באמת למנוע את זה. אז הצלחנו ביום ראשון, הגענו לשם, והצלחנו למנוע את זה, כי באמת התוכנית הייתה יום ראשון, לעשות את הפנטקוסטר, ככה הם קוראים לזה. אבל... אנחנו הצלחנו למנוע את זה ביום הראשון, ואפילו הצלחתי ככה לשמוע שבאמת יש עוד דברים טוב, אז אני רוצה לדחות את זה למחר. אז דפקתי על השולחן והודעתי לכולם, חבר'ה חייבים להגיע גם מחר. הודעתי את זה גם לרב הרוש, ובאמת הרב הרוש וחסידיו הגיעו למחרת, וכי הבנו שהם דחו את זה למחרת, כי שמענו קציני משטרה מדברים ביניהם. וכשהגענו לשם באמת התפללנו, ואני נאלצתי להקדים ללכת לזיכוי הרבים להרצאה, והתפללתי מיום מוקדם יותר, אבל הבן שלי התפלל באותו מניין, אשתי הייתה בעזרה, והוציאו את האנשים בכוח, כמו שקי תפוחי אדמה, עם תפילין, עם ספר תורה שהיה פתוח באמצע תפילת שחרית, ספרי תורה שאנשים מבוגרים החזיקו אותם ודחפו אותם בגב, והם כמעט נפלו עם הספר תורה, וזה היה ממש ממש מחזה מזעזע. אני רק יכול לומר לך שאחד מהסיפורים באמת מזעזעים בפינוי הזה, היה שם שוטר שבא לפנות, ופתאום הוא רואה את אח שלו חסיד ברסלב, הוא נעמד שם והוא היה ממש ממש מזועזע, הוא פשוט ברח החוצה. והבן שלי עמד וראה את זה, ראה את ה... את החסיד ברסלב עומד מול אחיו, מול השוטר, והוא פשוט נבהל. הוא פשוט יצא החוצה, והחסיד ברסלב זה ככה הזיל דמעות. אבל זה היה ממש מחווה. צריך להבין, גם השוטרים האלה צריך להתפלל בעיקרון. זה אנשים פשוטים שערכו להביא את לחמם, הם לא מכתיבי האג'נדה. זה אי שם למעלה ערב רב שמשתף פעולה עם גורמי חוץ, עם גורמים נוחרים, אבל אנחנו צריכים כן להתפלל עליו. על על השוטרים הפשוטים האלה שהולכים להביא את מנת לחמם ועושים את עבודתם, כי הם מקבלים פקודות בסך הכל, אז פשוט צריך להבין שהם בעזרת השם גם עתידים לחזור בתשובה, גם הם וגם עליהם צריך להתפלל. אבל מה שאני רוצה לומר, זה ברור שממשלת ישראל הוציא אותנו, כן, קיבלה הוראה ממישהו להוציא אותנו, למה? לצורך מה? צורך חופש דת במדינת ישראל, כדי שיכנסו לשם הכנסייה היוונית עם האיקונות, עם הקטורת, עם הכל, ואשתי נשארה שם, והיא צריכה שם עם עוד 5 נשים שמשמע ישראל תוך כדי שהם עושים את הקטורת בעזרת נשים, כי את הנשים לא פינו בסופו של דבר. אז אני יכול לומר לך שאיך ייתכן, איך יעלה על הדעת שיתנו איזה בית כנסת, זה גם בית מדרש שם, גם לומדים שם תורה, וגם זה אמצע תפילת שחרית עם ספר תורה, אלא מה? שכנראה מכתיבים אג'נדה מאוד מאוד מגבוה. ואני אומר, מאיפה הגבוה הזה מגיע? הוא מגיע מהוותיקן. אז הרב, בוא... סליחה, בוא שנייה תעצור פה ונקרא לכל מי ששומע וישמע את הרעיון הזה, שיגיעו לדוד המלך, לקבר דוד המלך, לחזק את מי שנמצא שם,
השתדלו להגיע לשבתות וחגים למרווה מלכה ובכלל. ובעיקר, בעיקר במוצאי שבתות, מוצאי שבת, אז יש שם סעודת מלווה מלכה, שמשפחת גרוסמן, הרבנית יוחלת גרוסמן, הרב עידן גרוסמן, שהם פשוט מוסרים נפש על הסעודה של סעודת דוד המלך מוצאי שבת. וצריך להבין, צריך לחזק את המקום ולהגיע לשם, כי הם רוצים את המקום לעצמם, להקים את ותיקן מספר 1, לא 2, 1. 1 זה ברומא, 2 זה ברומא. הם רוצים להעתיק אותו לפה. והמטרה ברורה. אני רוצה רק להוסיף דבר אחד, כשאנחנו שמענו שהוותיקן, כאילו אומר, לא, אלוקים לא נטש את העם היהודי וכו', צריך להבין מי, מהי אמונתם. אנחנו סבורים שאמונתם היא כמו בדרך כלל, כאילו הנצרות הקלאסית, הקתולית, שטוענת שישו התגלמות לברית החדשה, המשך של התנ״ך, וישו הוא בעצם המשיח של התנ״ך, והמשיח הוא גם אל, אז כאילו הוא קשור לשם הוויה. זאת הייתה, זו האמונה הנוצרית הקלאסית. ושהם טוענים שהאלוקות התגלמה בבשר והאלוהות היא המשיח ואפרה לפומיו. אבל זה לא כך, ויש בוותיקן אפיפיור שחור ואפיפיור לבן. אפיפיור הלבן אכן זו אמונתו בדרך כלל, ואפיפיור השחור הוא מאמין במשהו אחר. הוא מאמין שישו הוא הבן של לוסיפר, של השטן. ולמעשה אנחנו כבר מכירים את המאמינים של לוסיפר מהבונים החופשיים, מאלברט מקי וממדלי פי הול, מהאנציקלופדיות של הבונים החופשיים, שהם טוענים ששם הדנות שהיהודים עובדים אותו הוא אל החושך. התהפכו להם היוצרות, גלגל השכל התהפך להם, הם עובדים את השטן, והם רואים בו את האור, והם רואים בשם הדנות את אל החושך ואת שם הוויה גם כן כאויב. ממילא אנחנו כיהודים שעבדי, שם אדנות עבדי, שם הוויה, בעצם הופכים להיות האויבים באופן אוטומטי. כי הם אכן מאמינים בדברים רוחניים, אבל הדבר הרוחני שמאמינים בו, הם מאמינים רק בכוח רוחני טבעי, בתוך הטבע. וכאילו היהודים מואשמים בהמצאת התנ"ך, בהמצאת האל-טבעי, האלוקים האל-טבעי, ואפילו בהשתלטות על, על, על התודעה האנושית דרך הנצרות והאסלאם, שהם בעצם שני הזרועות של היהודי, שהיהודים בעצם מאיים על התודעה האנושית, על כיבושה של התודעה האנושית, ולכן הם רואים דווקא ביהודי את האויב המרכזי, את השורש. מבחינתם הם מאמינים רק בטבע ורק בכוחות טבעיים, ונכון, כוח רוחני טבעי, אבל הם רואים גם את הטבע הרע וגם את הכוחות הרוחניים שבטבע כרעים כתוצאה מ... שהם רואים שהטבע הוא רע לשיטתם. כמובן ש... סליחה שאני מזכיר, אבל בואו נסתכל על העניין שהם גם בעצם מחוברים לארצות הברית. חושבים שהאמריקאים כאילו לא שייכים לעניין של הוותיקן, אבל בעצם אתם... אתם אמרתם... צריך להבין שהאמריקאים... יש אמריקאים פטריוטים, אבל הנשיאים של ארצות הברית, כל אנשי ההון והשלטון, בצמרת, הם די... נכבשים על ידי הסדר העולמי החדש. ולכן, למרות שהם בפוזיציה, והם לכאורה צריכים להיות אמריקאים פטריוטים שצריכים לדאוג לאמריקה, הם בעצם לא עובדים למען אמריקה, הם עובדים למען הסדר העולמי. הם אפילו, הייתי אומר, בוגדים באמריקה לטובת הסדר העולמי. כי כל מי שנאמן לסדר העולמי, הוא נאמן רק לסדר העולמי. מה זה סדר עולמי? זה שלטון עולמי אחד, וזה מה שהם רוצים, וביטול כל הממשלות האחרות, כולל אמריקה, כולל ישראל, כולל אירופה, כולל הכל, רק one world government, שלטון עולמי אחד. לכן, אובמה הוא נאמן של האפיפיור. גם בוש היה נאמן של האפיפיור. גם בוש הבן היה נאמן של האפיפיור. כל נשיא ארצות הברית, קלינטון היה נאמן של האפיפיור. הם כולם עובדים בשביל האפיפיור. כי הם, בעצם הוותיקן הוא ראש הסדר העולמי החדש. כן, נכון. אז בעצם אמרתם לנו גם שהרב שטרן העביר לכם משהו מצווה, אתם יכולים לספר לנו על כך? נכון, אני קיבלתי טלפון ביום חמישי מהרב שטרן.
שחלק איתי גם כן את... הוא שמע את ההרצאה שלי בקנישתא חדא, ואת ההרצאה הקודמת. הוא אמר לי, תשמע, רב אסור, אצלי בבית גר צדיק מאוד מאוד גדול, רב יהודה זאב, רבינוביץ', או רבינוביץ' או ברקוביץ', אני עצמי לא הכרתי אותו, אבל הוא אמר שהוא, שכל הרבייסים, כל האדמו"רים היו מגיעים אליו, כדי להתייעץ איתו. סליחה רב, זה יהודה זאב ליבוביץ'. ליבוביץ', יהודה זאב ליבוביץ', כן. ושכל הרבייסים היו מגיעים להתייעץ איתו, והרבי של כל, האדמו"ר של כל האדמו"רים. והוא היה אחד מל"ו צדיקים, וממש לפני פטירתו אמר לו שתדע שאובמה הוא היטלר מספר 2, ושצריך לומר ליהדות ארצות הברית לברוח, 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 ומהר. אז הוא אומר לי, תשמע, כשאתה אומר, לי, אומר את הדברים, אני כבר יודע אותה ממקור פנים, פנים, פנימי, שכן, מאחד מלמד ו' צדיקים, שהדברים האלה הם נכונים. אז אכן קיבלתי גיבוי למחקרים שלי, הייתי אומר, כי אני לא בבחינת נביא, אני בעצם חוקר את הדברים, רוצה לדעת במציאות את הסכנות. אחת מהסכנות שאגב, אני אולי יוסיף, שהוא אמר גם כן שמה שיקרה בארצות הברית זה שפשוט... תהיה אנטישמיות כל כך גדולה, שכל כך התחילו לרדוף את היהודים, שבאיזשהו שלב הנשיא אמר, תשמעו, אני לא יכול להגן עליכם, כנסו למחנות, יש פימה קאמפס, תהיו מוגנים, וככה כביכול נסו לעודד את היהודים להגיע לאותם מחנות כדי לרכז את היהודים שם במחנות, כדי להגן עליהם פני אנטישמיות שתתפשט בכל אמריקה. אבל זה דברים שהוא אמר לי, כפי שהוא הבין אותם מהרב יהודה זאב ליבוביץ'. אני רואה כבר עכשיו, יש לזה עדויות, הוכחות, מדברים על זה בתקשורת האמריקאית, שכבר התחילו לאכלס את 800 מחנות ריכוז האלה על ידי הומלסים, חסרי בית. שיש חוק באמריקה שאסור להיות חסר בית. שזה מפגע, גם מפגע תברואתי, גם מפגע, גם יש להם נטייה לפשע, כביכול, אז הם רוצים כאילו לטהר ולנקות את הרחובות מהמפגע הזה. אז הם פשוט לוקחים אותם. רב שניכם, תסביר למאזינים, שיש 800 מחנות ריכוז בארצות הברית. מי שלא יודע ולא שמע, שיבינו שיש שם 800 מחנות ריכוז, ששמענו ממכם שיכולים לאכלס 50 מיליון תושבים. נכון. ופשוט מאוד כבר התחילו לאכלס את זה על ידי חסרי בית, שהם פשוט מכניסים להם שביב אלקטרוני בגב כף היד. כמו לכלבים, או לכלבים, כמו שעושים לכלבי רחוב, או לכלבים באופן כללי. כן, אז זה בעצם איתורן, ושם כל האינפורמציה, כל התעודת זהות שלו, זה פשוט עושק של זכויות הפרט, מה שנקרא. ולאט לאט המטרה היא השתלטות, יצירת שלטון טוטליטרי, יצירת שלטון... אלקטרוני, טכנולוגי, שאי אפשר בכלל למרוד בו. והם לוקחים את האנשים האלה, מכניסים אותם לתוך המחנות, כאילו לטפל בהם, כביכול עכשיו לטפל בהם, לעת עתה זה כך, כן. אבל צריך להבין שמה שיקרה זה שאם הבנקאים ששייכים למאפיה בוול סטריט פשוט יפילו את הבורסה, והם יכולים להפיל את הבורסה, זה בהחלטה שלהם, כיוון שכמו שאמרתי, כבר לא מייצרים היום דולרים במקביל למטילי זהב, אין כזה דבר, זה כבר משנות 1960, הדולר הוא מוסכמה חברתית, לא יותר מזה, יש לו ערך מוסכמי, הסכמי. ברגע שהם יחליטו להפיל את הבורסה, מה שיקרה זה שיהיו הרבה עניים, הרבה אנשים שאולי יצאו מהגג, אבל גם הרבה אנשים שיעבדו את הבתים שלהם וירדו מתחת לקו העוני, וכמובן, ברירה טבעית, הנה הברירה הטבעית של דרווין, החזק שורד, החלש נכחד, והשכבות הבינוניות והחלשות התמוטטו, ופשוט יכניסו אותם הרי יש חוק בארצות הברית שאי אפשר להיות הומלס, אז שמים עליהם מזיקים גם אם לא עשו שום דבר, שום
פשע, אז פשוט יכניסו אותם, יתחילו למלות את המחנות. אבל יש, יש אלה שיטות לימי שלום. כן, הם מנסים להרגיל את האמריקאים לראות את המראה הזה שתופסים אנשים ברחובות ומכניסים אותם למחנות ריכוז, הם רוצים שיתרגלו למראה, כי בהמשך הם יכניסו גם את אותם האמריקאים שהיום מסתכלים על זה. נכון, אבל הם מנסים להרגיל אותם בצורה משכנעת, שזה אולי אפילו טוב לחברה, שזה, ובסופו של דבר, כשזה, כשזה יהיה רע לחברה, וזה יהיה מאוד מאוד ברור, זה כבר יהיה מאוחר מדי. זה כבר יהיה כדור שלג שלא אפשר לעצור אותו, שמתגלגל במורד בתאוצה שלא ניתן לעצור אותה. אבל הם עושים את הדברים בחוכמה, וחכמים להרשיע. ויש להם בתוכניות שלהם, של דילול אוכלוסייה עולמית. אני, כמו שאמרתי, יהודי לא אמור להיות במדינה 70 שיש בה תשתית לפי 10 משואת גרמניה, שואת אירופה, 70 שנה אחרי שואת אירופה. מה קרה? הטבע האנושי השתנה? הטבע האנושי לא השתנה. למעשה, ההפך הוא הנכון. אנחנו צועדים לקראת, לקראת סוף ההיסטוריה שבו המין האנושי עומד להשמיד את עצמו. כי רמת משמעות החיים, איכות החיים, ומשמעות החיים, כי אנשים כבר חושבים אידיאולוגית לדלל את אוכלוסיית העולם, כי זה טוב לאנושות, כי אחרת מה יהיה? אוצרות הטבע הולכים ומדלדלים, והדלק הולך ואוזל, ויש קרע באוזון, ואוטוטו לא יהיו מחיה על פני כדור הארץ, הפלנטה שלנו מתחממת בגלל חמצן שאנחנו נושמים, פולטים פחמן וחמצני. כבר מתחילים לחשוב, רגע, יש פה מלחמת הישרדות, לא רק בג'ונגלים, אלא גם בשדה האנושי, ואין ברירה, חייבים לדלל, כדי שלפחות תהיה תוחלת או תקווה לחלק מהמין האנושי. ברגע שאין אלוקים, אז הם הופכים להיות אלוקים. אז הם מחליטים מי יחיה, מי ימות, וכמובן, החזק שורד, החלש נכחד, ומי חזק ומי חלש, הם רוצים להחליט. כמובן שהם החזקים, מכיוון שההון והשלטון הם טובי האנושות. אז איפשהו, אני אומר, כל האידיאולוגיה הזאת, אידיאולוגיה של מי שעומד בראשה בסופו של דבר, זה האפיפיור בוותיקן. אני רק אומר שצריך להבין שהם מזמן לוסיפריאן, אין להם שום בעיה לומר שאלוקים לא נטש את העם היהודי. כי הם, גם נגד אלוקים זה בסדר. הם לוסיפריאן, הם מאמינים בסמך מהם. אז מה הבעיה לומר אלוקים לא נטש את העם היהודי? אתה מבין? זה הרי בדיחה שאף אחד לא יוכל להבין אותה. הם נראים אנשי דת. צריך להבין שמסדר הישועים בוותיקן זה לא אנשי דת באמת. הם אנשי פוליטיקה, הם אנשי הון ושלטון, הם אנשי, הכוונה שלהם היא השתלטות על העולם. זה ממש מתנהל כמו צבא. ואפילו היטלר פשוט חיכה את המסדר של לויולה, המסדר הישועים בוותיקן. אני רק הדגשתי בפעם הקודמת עוד משהו, שהאפיפיור הזה הוא מספר 266. שיש מסורת בוותיקן שרק 266 אפיפיורים יהיו בוותיקן. שבעצם האפיפיור מספר 266, שזה בעצם חוכא ברגוליו או פרנציסקוס הראשון, הוא יצטרך להחזיר עטרה לאושנה את שליטה על כל כדור הארץ לוותיקן. כן. ואלה הכוונות שלהם. כן. הם מצפים ממנו, שבסופו של דבר הוא יממש בקדנציה שלו את הסדר העולמי. בשמחתנו, אנחנו שמענו שהמחקרים שעשו בשם ומלכות, הרב רוני שם, מראים שבעצם ביוד בטבת יגיע הסיום של התיקון של העולם. אני אומר לך רק דבר אחד, אני, היות שאני לא אוהב לתת תאריכים וזמנים, אנחנו כולנו מקווים, אנחנו לא נביאים, אנחנו, כן. כמו שאמרתי, חכם עדיף מנביא, אז אנחנו מסתכלים על זה, יש גדולי ישראל של שם ברוך הקודש, אנחנו אנשים... כן, סליחה רבה, אני... שמסתכלים לתוך המציאות. סליחה רבה, כשהייתי במה שאמרתי, הוא אמר משהו יותר מדויק, הוא אמר שאליהו הנביא יחקיר את מלך המשיח ביוד בטבת, זה אחרי מחקרים שמרחו שנתיים בגימטריות ובצופן התנכי, וכמו כן במחקרים שערכו, לפני שנתיים, הם גילו שלפני שנתיים 70 אומות יגיעו לגבול של ישראל. והם לא הבינו איך זה יכול להיות, ועכשיו בדיוק מה שכתוב על התאריך שכתוב, נמצאים 70 אומות בסוריה, קוראים לישראל. תראה, ברור שמצפון תיפתח רע, ואני יכול לומר לך שכל הסחרור שאתה רואה כאן,
ואצל אומות העולם, מה שנקרא, סכסכת מצרים ומצרים, ימשיך להסתחרר עד לעיצומה של מלחמת העולם שלישית, זה לא הולך להיפטר, אלא זה הולך להסתכסך. וזה הולך להסתכסך עד כדי כך כמו הוריקן, ואין הסערה הולך להגיע לירושלים, סביב ירושלים, ושמתי ירושלים ספרה. עכשיו, הנקודה שאני רוצה לומר, זה המקום הבטוח ביותר להיות, זה בעין הסערה. עין הסערה זה המקום הבטוח ביותר. כשיש הוריקן, החפצים שעפים, הם עפים דווקא מהפריפריה, מההיקף. אבל בעין הסערה זה המקום הבטוח ביותר להיות, וזה ירושלים. כן, ירושלים הכוונה לכל ארץ ישראל, שממילא אמורה להתמתח כאור הצבי, וכמו שאמרו חכמים... כן, ברור, ארץ ישראל, זה שער השמיים. כן, מוגנת, הוא שומר עליה, ולא נותן לה שום דבר להתקרב אליה, אבל העניין של היהודים בחוץ לארץ, שנמצאים בכל מיני מקומות, זה הבעיה שיש לנו, שצריכים לראות מה לעשות על מנת להביא אותם לכאן. נכון, אנשים צריכים לדעת שיש פה תהליך רוחני שהתחיל. השכינה עוזבת כרגע את הגלות. שכינתה בגלותה, נכון, עם ישראל יצא לגלות, אנת חשיבה דמיום, עד התחרב בית מקדש, עד העלנה בבית הדילי, לב האחי, לא כך, אלא מה, שכינתה בגלותה, השכינה ירדה עם עם ישראל לסבול בצער הגלות, ולהזין את בניה גם בגלות ולשמור עליהם, אבל כרגע השכינה עוזבת את הגלות, והיא מגיעה חזרה לביתה בהר המוריה, בעזרת השם. וכרגע התחיל התהליך, לכן אתה רואה וסכסכתי מצרים במצרים, והסכסוך הזה הולך לגדול ולגדול ולגדול ככל שאנחנו, ככל שהשכינה עוזבת את הגלות. ואנחנו חייבים להבין את התהליך הזה, שארץ ישראל יהיה מבול של אש. מלחמת העולם שלישית זה מבול של אש. זה לא מבול של מים, זה מבול של אש. וארץ ישראל הפעם תהיה תיבת נוח, מפני המבול של אש של מלחמת עולם שלישית. לכן כאן, זה המקום, כי בציון תהיה החלטה. אין מקום אחר. זה ארץ אשר ימי השם הלוקח בה מראשית השנה ודרכית השנה, הפשט הוא זה שגם שער השמיים, פה תהיה הצלה. לכן כל יהודי צריך להבין שיש היום בחברה המודרנית אידיאולוגיות של הנה, אפשר לראות את זה, אפיפיור ב-25 באוקטובר, כשהוא דיבר בקונגרס, הוא אמר שפתאום שהאבולוציה של דרווין היא נכונה. איך ייתכן שהאפיפיור יאמר כזה דבר? המטרה היא שבמסגרת הנכונות של האידיאולוגיה של, הייתי קורא לזה, אידיאולוגיית הרוע של הדרוויניזם, אפשר לדלל את אוכלוסיות העולם, כי יש מלחמת הישרדות, על פי תיאוריית דרווין, והחזק שורד והחלש נכחד. איך ייתכן ש... נוצרי קתולי יגיד שתורת האבולוציה נכונה. אלא אם כן, פשוט מאוד, הוא כבר לא נוצרי קתולי. איך ייתכן שנוצרי קתולי יאמר שהקדוש ברוך הוא לא עזב את עם ישראל? הרי זה כל העניין שלהם, שהוא נטש אותנו ובחר בהם, כי יש replacement of theology, החלפת הבריתות. איך פתאום נוצרי קתולי אומר כזה? כי הוא לא נוצרי קתולי. ונכון, באמת, זה האפיפיור הראשון הלבן, שהוא ממסדר הישועים, השחור, תחת האפיפיור השחור, שמאמינים בלוספר. אז לכן, אין... והפעם הראשונה, אחרי שהאפיפיור הקודם התפטר מתפקידו ונטע לכיוון היהדות, כן, בנדיקטוס ה-16, והתפטר מתפקידו, זה בכלל דבר היסטורי שקרה, אז פתאום הוא ממנים את חוכא ברגוליו, לא לוקחים מישהו מהמסדר הלבן, לוקחים מישהו מהמסדר השחור. והוא שהוא מאמין בלוסיפר והוא הופך להיות כאילו לבן, אז הוא לבן רק מבחוץ, אבל הוא שחור מבפנים, הוא לוסיפריאן. אין להם, אתה יכול לומר שאפילו הם נגד התנ״ך, מילים פשוטות, זאת אומרת האידיאולוגיה שלהם, נגד החזון של התנ״ך, יש להם חזון חליפי. ואם אתה רוצה ממש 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 לדייק, אז אני יכול לומר לך ולזעזע את המאזינים, שבאמת באמת האידיאולוגיה של האילומינטי והבונים החופשיים, מה הם בונים? יש להם שני עמודים, יכין ובועז. הם מנהלים טקסים, מה זה יכין ובועז? יכין ובועז זה עמודים שהיו בבית המקדש. אז מה להם וליכין ובועז? מה הם בונים? הם טוענים שהם בוני המקדש. אבל למי הם מזוהים? למי הם מזוהים? החיצונים שבהם, המעגל החיצוני כביכול עם שלמה המלך, המעגל הפנימי עם חירם,
שהוא לטענתו עבד שם השם המפורש, והוא כן מצא שלוסיפר, שהשטן גר מתחת לבית המקדש, ומטרת הבנייה שלו הייתה לבנות את בית המקדש כדי לעבוד את הסמך מם. ולכן הבונים החופשיים יש להם אידיאולוגיה, זה לא רק הערבים רוצים כאן את הר הבית, הם רוצים להקים את בית המקדש של שלמה המלך בהר ציון, לא כדי לעבוד את הקדוש ברוך הוא, אלא כדי באמת לעבוד את הסמך מם. יגר השם בך השטן הבוחר בירושלים, הלא זה עוד מוצל מאש. כן, הם גם, כפי שאמרתם לנו, בדבר יותר מזעזע, הם רוצים להקריב שם את היהודים בעצם. קורבנות אדם, אנחנו שמענו כבר על זה שהאילומינטים מקריבים כל מיני תינוקות למיניהם וכולי, ועושים כל מיני טקסים מזעזעים, עושים דם מגולגולות וכולי. גם פנטרס היחיאלי בעצמו נשאל אם אפשר להצטרף לבונים החופשיים או לא, והוא כתב מפורש בקונטרסט שלו, לפני 150 שנה, שאסור להצטרף אליהם כי הם עושים מעשה לבן ושותים דם מגולגולות ומדליקים נרות ועושים פשוט טקסים פגאנים אליליים של עבודה זרה. ואנחנו גם שמענו על כל מיני מקרים של הקרבת קורבן דם ללוסיפר ועריפת... אני לא רוצה להיכנס לזה, אבל אני רוצה לומר שיש להם כוונות, כן, דווקא להקריב יהודים שם על המזבח של לוסיפר. אגב, זה גם מה שעשה היטלר כשהוא רצח 6 מיליון יהודים, מבחינתו, הוא הקריב אותם קורבן ללוסיפר. כן, עכשיו רק סיפרתם על דבר מאוד מזעזע על ברזיל, שבנו שם בית מקדש, אתם רוצים להתקן אותנו בפרטים בבקשה? אני, בלי שום קשר לנושא של הוותיקן, שמאתגר אותנו עם הנושא של עיר דוד, מכיוון שאנחנו לא מבקשים מספיק את דוד המלך ואת מלכות בית דוד, אתה יודע, אמר רבי שום בן מנסיה, בין ישראל רואים סימן גאולה כשיבקשו שלושה דברים: מלכות בית דוד, בית המקדש, את הקדוש ברוך הוא. אז כאן אנחנו רואים איך שהוותיקן נאבק איתנו על עיר דוד מסיבה אחת, כדי הקדוש ברוך הוא מקנה אותנו, מנסה לעורר אותנו, תתעוררו לבקש את מלכה משיחה, תתעוררו לבקש את מלכות בית דוד, תתעוררו יהודים, תראו מה, תראו, הם רוצים לקחת ליטול את הברכה מכם. ועלו ישועים, מסדר הישועים, ועלו ישועים להר ציון לשפוט את הרשע. והם טוענים, אתם מבינים מה שאני אומר? כן. הנקודה, ויותר מזה, הם אפילו יכולים, הם מזעזעים מאוד, כי הם טוענים שאנחנו עשיו, כי אחרי שלא קיבלנו את ימח שמו ושם זכרו, אז התהפך הגלגל, ואנחנו שהיינו יעקב, הפכנו להיות עשיו, והם עכשיו הפכו להיות יעקב, והם ועלו מושיעים מהר ציון, ועלו מסדר הישועים מהוותיקן להר ציון לשפוט את הרשע, וזה לשפוט אותנו. וזה החזון שלהם. ועוד צריך להבין לגבי עיר דוד, שהסעודה האחרונה, חדר של הסעודה האחרונה, נמצא מעל הציון קבר של דוד המלך. ובעצם כל ארכיאולוג מתחיל יודע שזה לא ייתכן, כיוון שהמבנה למעלה זה אבנים קטנות ואבנים מהמאה ה-13, זאת אומרת, זה 1,300 שנה אחרי חורבן בית שני, לא ייתכן שבכלל לא היה בנוי בבית שני. לא היה חדר כזה שם, יש, הוא לא ישב שם עם התלמידים שלו. אבל זה גם כן חלק מהרעיון שהנצרות מנסה לייצר אידיאולוגיות שקריות כדי להשתלט עלינו. דווקא על הראש של דוד המלך. דווקא בחדר למעלה, שם בחדר הסעודה האחרונה, שם התגלה ישו אחרי מותו לתלמידיו, ומשם הוא שלח את תלמידיו לבשר את כל העולם. היה לנו חזרה עוד פעם, ירדתי מהקו, אבל אנחנו בהמשך השיחה, איפה שהיינו קודם, אז בבקשה, על הנושא שדיברנו עליו. כן, המטרה שלהם בהר ציון היא בסך הכל, לא ולומר שכאילו התורה היהודית, הברית הישנה מתה, והברית החדשה קמה על גבה. דוד המלך, מלך ישראל, מלכה משיחה, כביכול, הלך בדרך כל בשר, והנה קם ישו מן המתים, ועכשיו הוא קם לנצח נצחים. בחדר מעל דוד המלך, כאילו בצורה סימבולית, לבוא ולטעון, כאילו, כי הנצרות נאבקת בנחלת שני העולמות, אולי... אנחנו נחזור ונעלה את הרב לקו. נחזור נעלה את הרב לקו, רק רגע, מאזינים יקרים. שיעקב ועשיו נאבקים בנחלת שני העולמות, זה יהדות ונצרות,
הנקודה היא שהמאבק הוא עד עלות השחר, והם נאבקים בעניין של המשיחות, וכך הם ממציאים לנו את משיח השקר. אגב, סתם, רק אנקדוטה קטנה, דוד בן ישי זה 386 בגימטריה. וגם ישוע, השם המלא שלו, זה גם 386, וזה כנגד זה עשה אלוקים. זה ממש כשם שמשיח בגימטריה זה 358, ונחש בגימטריה זה 358, זאת הגימטריה. מובן שהמשיח הוא לא נחש, אלא הנחש הוא ההפך ממשיח. זה דבר גם ישו, הוא בדיוק ההפך מדוד המלך, שמלכה המשיחה, קדוש השם, בחיר השם. מתחרית איתו, ליטול את כיפרו של דוד המלך. לכן הם בעצם בחרו דווקא שכביכול החדר הסעודה האחרונה יהיה מעל כיפרו של דוד המלך בצורה סימבולית, כדי שלומר כאילו דוד המלך הלך בדרך כל בשר, והנה קם ישו לחיי נצח, לנצח נצחים, על גבו וממש בחדר למעלה, ומשם הוא שלח את תלמידיו לבשר, את 3,000 תלמידיו לבשר, את תקומתה של הכנסייה האוניברסלית, ולכן יש חשיבות למקום. אני מזכיר כבר, אני מזכיר לשני המאזינים שמדובר בחדר מעל, שבכלל לא שייך לתקופה שמדובר עליה. כן, כן, כיוון שבאמת מבחינה ארכיאולוגית שייך למאה ה-13 בכלל, ואבנים קטנות, ו-1,300 שנה אחרי, זה נבנה 1,300 שנה אחרי חורבן בית שני, שזה בכלל לא יכול להיות המקום אפילו. אבל לא משנה, הם ימציאו כל תיאולוגיה שקרית שיש רק כדי לירש אותנו. וזה, כך צריך להבין את הוותיקן כשמבינים אותו. נכון. כשאמרתי, בכלל, הלוסיפריאן זה המלאקים, ואנחנו יודעים שארמילוס הוא בעצם עשיו, אבל הוא מתחזק בקליפת המלאק, כמו שאומר הרמח"ל בקינת השם צבקות. כן. צריך להבין, כך צריך להבין את האפיפיור. כעשיו שמתחזק בקליפת המלאק. כן, הסברתם לנו פעם, סליחה, הרב, הסברתם לנו פעם בעצם שמפרוע עד היום לא השתנה כלום, זה פשוט עבר, הכלי עבר מדור לדור דרך כל מיני אנשים שבעצם הם משתמשים באותם דברים, באותם כשפים ודברים שהשתמשו אז. נכון, יש להם תקשורים עם שדים, יש להם תקשורים. תראה, דבר אחד צריך להבין, אני מדגיש אותו, מצרים היא ערבת הארץ. ומה פשט ערבת הארץ? שאתו שמשם יש חדירה של כביכול שינדלטים לכדור הארץ. זה הפירמידות, זה המקום התמה של מצרים, רבת הארץ. והם משתמשים בכשפים, ולכן העם ישראל ברחו ממצרים, הם הגיעו למנפת שער התאומה כדי שלא יגיעו לשער 50, כי לפני מתן תורה זה נזק בלתי הפיך, אז היה צריך להחריב עולם. השתלטות של החיצונים על כדור הארץ. גם צריך עוד להבין שבמקביל, זה כנגד זה עשה אלוקים. ארץ ישראל היא שער השמיים, מכאן נכנסים מלאכים, מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו, זה שער השמיים. כשהוא צבר עפרו של האדם הראשון, זה הוצבר מתחת למזבח בהר המוריה. וכשהוא חטא, הוא גורש מגן עדן הארץ שהיה פה בארץ ישראל. לאן? למצרים. כן. לכן עם ישראל צריכים לרדת למצרים כדי לעשות תיקון בחטא של האדם הראשון. כן. יציאת מצרים, הרי מתי פסקה זו המתם? למה דר סיני? למה? כי הם כבר עשו את התיקון של החטא של אדם הראשון, והעלו את הניצוצות, מה שנקרא, של ה-130 שנה של אדם הראשון, כשהוא פירש מאשתו. אבל הנקודה שאני רוצה לומר זה בית המקדש בסן פאולו, ברזיל, כנסייה אוונגליסטית, בואו נעזוב לרגע את הקתולים, הכנסייה האוונגליסטית בסן פאולו, ברזיל, בנתה תעתיק מדויק של בית המקדש של שלמה המלך מלפני 3,000 שנה, ב-300 מיליון דולר, מנורה, כרובים, ארון הברית, מפואר ויותר, ב-74 אלף מטר מרובע, יש שם 10 מיליון נוצרים שמגיעים שם להתפלל, והקדוש ברוך הוא מנסה להקניע, יש להם כהן גדול, עם ציץ, עם חושן על לוח ליבו, לפי פקידי כהונה. ממש מזעזע. ממש. רואים את הכהנים שם לבושי לבן עם כל הבגדים שלהם, והם מנסים, והם כולם גויים. גם המיליארדר מסאדו, שהוא בעצם, אני לא זוכר ששם, הוא הארכי בישוף שם, הבישוף המיליארדר, הוא בעצם הקים את הכנסייה האוניברסלית לפני 37 שנים.
סחף אחריו 10 מיליון בני אדם, והוא עומד שם עם טלית, עם כיפה, עם ציצית, הם פשוט רוצים לקחת את הסימבוליקה היהודית, כל הסמלים היהודים, לטמא את השמנים. הם אפילו מוכנים לבנות את בית המקדש, לא רק לא להחריב אותו, לבנות אותו רק מה לעבודה זרה, זה הכל. זה הקדוש ברוך הוא מקנה אותנו, כדי שנתעורר אנחנו היהודים, כי כל דבר שנעשה בעולם נעשה בשביל ישראל, כדי לעורר אותנו, לבקש את המקדש. לבקש בית המקדש. הגויים מתקנים בנחלתנו, מתקנים בברכות, אנחנו אמורים להיות אור לגויים, מתעורר לבקש את המקדש. אני רוצה לומר אותו משקל, שגם כל הצרות שיש לנו עם הישמעאלים, אנחנו צריכים להבין את הדבר אחד, מכיוון שישמעאל הוא הבן של אברהם אבינו, וכשאנחנו לא משתמשים בירושה שטבועה לנו מהאבות הקדושים של מסירות נפש למען הקדוש ברוך הוא, כמו אברהם אבינו שנכנס לכבשן האש, ויצחק עקדה שפשט צווארו, ויעקב שנאבק עם לבן ועם עשיו, אז כשאנחנו, זה דוד המלך שנאבק עם גוליית, כשאנחנו לא מוסרים נפש למען הקדוש ברוך הוא, אז פשוט לוקחים את זה הגויים, הישמעאלים, למקום הלא נכון, ומשתמשים בזה, למה? משתמשים בזה דבר אחד, כדי להרוג יהודים, כדי למסירות נפש למען אלוקים, כדי להזכיר לנו שריבונו של עולם, אנחנו לא מוסרים את הנפש, התעוררו יהודים, האם יכולים להפסיק את כל הצרות האלה על ידי זה? מה אמורים לעשות כל מי שומע את הדברים וכל אחד מאיתנו, איך אנחנו אמורים לפעול בעניין שהרב מדבר עליו, זיכוי הרבים? אמרתי, צריך לבקש את הקדוש ברוך הוא, אלוקים, לבקש. אין ישראל רואים סימן גאולה עליהם, כאן מבקשים שלושה דברים. זה ציפית לישועה, כשנראה להם הרמה היא שלו, ציפית לישועה. באיזה מובן? באמת ביקשת את בית המקדש, באמת באמת ביקשת מלכות בית דוד, באמת באמת קירבת יהודים, לא קיימת את רוע המצוות למען הגן עדן שלך הפרטי כדי שתקבל שקית ממתקים בעולם הבא, אלא באמת דאגת לכבודו של הקדוש ברוך הוא בעולם הזה, באמת נלחמת כדי להביא את בניו של הקדוש ברוך הוא אליו חזרה, בניו ובנותיו, הסתכלת על אחים שלך בעיניים, הלכת להציל ולזכות את הרבים. זה העניין, העניין הוא שאנחנו צריכים להבין את המשימה שמוטלת עלינו. יש שואה בחוץ, שואה רוחנית, מלחמת גוג ומגוג בחוץ. ויש אנשים, ופה המלחמת גוג ומגוג הרוחנית הזאת זה שואה שקטה של התבוללות, זה אובדן זהות, זה בלבול הדעת, אנשים שיאבדו את הנצח נצחים של הנשמה. נכון שתהיה מלחמת גוג ומגוג באחרית הימים וכל העולם יצווה על ירושלים. יצבעו על ירושלים ותהיה מלחמה מחותר השלישית, אבל לא על זה מדובר, מדובר על מלחמה קודמת, רוחנית, מלחמת גוג ומגוג הרוחנית שמתנהלת עכשיו, ובשעה כזאת, מה לנו עכשיו להתעסק כל אחד עם הדברים הפרטיים שלו ועם העסקים, כאילו העולם עומד להתנהל כרגיל, העולם לא עומד להמשיך על הכרגיל. פשוט להבין, העסק היחידי שלנו כבנים של הקדוש ברוך הוא זה להציל ולהילחם על כבודו של הקדוש ברוך הוא בעולם, ולהציל כמה שיותר יהודים, ולהאיר את הנשמות, ולהדליק מנר לנר, ולעורר מודעות, ולמה? לבקש את הקדוש ברוך הוא לחזור בתשובה שלמה. למה? לבקש את המקדש, לבקש גאולה, להתפלל. מה זה מקדש? זה תפילה, כי ביתי בתפילה יקרה לכל העמים. ומה זה מלכות בדוד? להמליך מלכותו, השם אליך, השם הלך, השם ימלוך לעולם ועד. אגב, הרבה אנשים טועים לחשוב שדוד, שמשיח בן דוד, זה מי שלוקח לעצמו את המלוכה. לא, הוא נוטל, הוא עושה שיבוד מלכויות, נוטל את המלכויות מכל בני אנוש, פשוט לוקח את המלכות ומחזיר אותה למעלה. השם מלך, השם מלך, תראה מה קורה כשבני אדם מולכים. תראה מה קורה. עבד כי ימלוך, עולם חרב. אנחנו רואים פה, בני אדם לא יכולים ללבוש את בגדי המלכות האלה של הקדוש, שהם שייכים לקדוש ברוך הוא. השם מלך גאות לבש. זה לא לנו, זה לקדוש ברוך הוא. אנחנו בסך הכל צריכים להיות שקופים ולהמליך את הקדוש ברוך הוא. להיות עבדים נאמנים של הקדוש ברוך הוא, ובמסירת נפש. זה מה שצריך להתעורר. אני רוצה לומר שבידינו הדבר. אני רוצה לומר שבידינו דבר, כי אנחנו באמת קראתנו ברית עם הקדוש ברוך הוא במורד הר סיני. וברית הזאת, נכון, זה איך שיש מדרש שאומר, אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי.
לא, אני גדול מכנסת ישראל, ולא כנסת ישראל גדולה ממני. בשותפות אנחנו מנהלים את הבריאה. הקדוש ברוך הוא לא נותן לנו שכר הזה שאנחנו מקיימים מצוות בלבד. אלא זה שאנחנו מנהלים יחד איתו את הבריאה בשותפות. ומה העניין? העניין הוא שהברית ועמד הר סיני, רק היא תציל את האנושות באחרית הימים. זה הדבר. זה הדבר היחידי שיציל את האנושות באחרית הימים. למה? כי גם אלוקים מחויב לנו, לא רק אנחנו מחויבים לא לקיים תורה מצוות. כשאנחנו מקיים תורה מצוות, אז הקדוש ברוך הוא יציל אותנו מהרוע שעתיד להשתלט על האנושות באחרית הימים. לכן בידינו הדבר, ואנחנו צריכים להתעורר, כמו שאמרתי, לבקש את מה שצריך לבקש, לחזור בתשובה שלמה, לשמור תורה ומצוות, ללמוד תורה, ולקרב יהודים לאבים שבשמיים. אני חייב לסיים, אז אני... רק דבר אחרון הרב, העניין שדיברתם על עניין שאם ביוד בטבת, כן, בלי המשיח, בעצם העיבור שלו התחיל 3 שבועות לפני כן. 3 חודשים לפני כן, סליחה. נכון, ובאמת אמרתי שהכרת העובר, הכרת העובר זה בעצם 3 חודשים, ולכן כשיש לנו את 9 חודשים שאנחנו מדברים עליהם, 9 חודשים שרומא עתידה לשלוט בכל העולם, שהסדר העולמי עתיד לשלוט, אז משיח בן דוד יוכר כמו 3 חודשי הכרת העובר, אחרי 3 חודשים מתוך 9 הללו. אבל כשהוא יגיע, הוא יצטרך להיאבק עם אומות העולם, הוא יצטרך להיאבק. הם השתמשו בטכנולוגיה מתקדמת, הם השתמשו בתקשור עם שינדלטים, עם כל הכוחות החיצוניים שלהם, נגד משיח בן דוד. אבל כל חוכמתם תתבלה, כי הוא ישתמש בשם השם המפורש, אלה ברכב ואלה בסוסים. אנחנו שם השם נזכיר, ובסופו של דבר הוא יחזיר את הטילים להתפוצץ במקום שורשם, ובמקום שיגורם, ואז כולם יבינו שבעצם אין אפשרות להשתמש, אין להם את האינטליגנציה, לנצח את האינטליגנציה האלוקית שהיא על-טבעית, היא מעבר לכל הכוחות הטבעיים שלהם. ומילא הם יקנעו לפני משיח בן דוד. זה העניין של שיבוד מלכויות שבסופו של דבר משתעבדו. ואני רוצה לומר רק דבר אחד, אני מקווה שאני עוד יכול לומר. אני אומר ככה שאומות העולם מבקשים סלוויישן, סליחת חטאים, זה המוסלמים על ידי חאג', אחד שהם מקיפים את האבן הקעבה במכה, והנוצרים על ידי דמו של ישו. אבל באחרית הימים, כי אז זה הפוך אל העמים שפה ברורה, לקרוא כולם שכם אחד בשם השם, כולם יבינו שאין, הקדוש ברוך הוא לא מוכל לאומות העולם, הוא לא ימחל להם לעולם. למה? מכיוון שיש לו בן ברית, בן ברית זה עם ישראל. והם פגעו ורצחו וטבחו את העם היהודי. לכן הם צריכים, זה בן אדם לחברו, הם צריכים ללכת לעם ישראל לבקש סליחת חטאים. לבקש סליחה על כל מה שהם עשו במשך ההיסטוריה. אבל עם ישראל, גם הוא קרת ברית עם הקדוש ברוך הוא, והוא מחויב לו ממעמד הר סיני. ולכן הוא לא יכול לסלוח לאומות העולם סתם, רק אם הם יחזרו בהם מהאלילים, מעבודת האלילים שלהם, ורק אם יקבלו שהם יצאו בני נוח, ואז כולי היי, ואז עם ישראל יהיה רשע והם יצטרכו לכפר עוון על כל ההיסטוריה, לכן הם יהפכו, איך אומרים, וראו זרים צונחים, יהפכו להיות עבדים לעם ישראל, כדי לכפר עוון על כל מה שהם עשו במשך ההיסטוריה. זה שיבוד מלכויות. כן, כמו שאומר הרב יהודה ברכה, לעם היהודי בארץ ישראל, מי שמפחד מאחד, לא מפחד מאף אחד. אז בעזרת השם יתברך הרב, אנחנו, הרב דניאל אסור, אנחנו מאוד מודים לך, חיזקת אותנו. בעזרת השם המאזינים ייקחו לתשומת ליבם ויעבירו הלאה ויחזקו את עם ישראל לחזור בתשובה ויזמינו את הקרובים מחוץ לארץ להגיע לארץ ישראל, ושעבודתכם תמשיך בעזרת השם יתברך בדרך החיובית, הטובה, השמחה והבריאה. ברוך תהיה, השם יברך אתכם על כל מה שאתם עושים, על כל המפעל. הנה, זאת הכוונה בדיוק, כן, להאיר את עיני ישראל ולהחזיר את בניו של הקדוש ברוך הוא לאביהם שבשמיים, לחזק את ליבם ולדעת שאין לנו מה לפחד, אין עוד מלבדו, לתתר פנוי מיני, כולה קנה כלח אשיב ממש, אפס זולתו. צריך לדעת דבר אחד, מי שבוטח בקדוש ברוך הוא לא מפחד מעולם הטבע. כן. אין מה לפחד מעולם הטבע, כי מה שיקרה באחרית הימים זה, כל אומות העולם יצמדו לכוחות הטבע, בין הרוחניים, מה זה, שינדל, לא יודע מה זה, בין הרוחניים, בין הגשמיים, עם כל הטכנולוגיה המתקדמת,
ואילו העם היהודי נתמד לכוח האל-טבעי של הקדוש ברוך הוא, שבסופו של דבר אלה ברכב אלה בסוסים, אנחנו שם השם נזכיר מה קראו ונפלו, ואנחנו קמנו ומתעודד השם הושיע, המלך ינו ויום קורנו. צריך לדעת שעת צרה היא ליעקב, וממנה, ממנה, ממש מתוכה מיגו, מיגו דתקצאי בין השמשות, דתקצאי לכול יומה. מתוך הצרה הזאת, תצמח הישוע לעם ישראל, מכיוון שהאל-טבעי פה יחשוף את כוחו, כן, ונגלה השם כיום מגלותו ביום קרב, ממש התגלות של פנים מול פנים, ואחרי טעמים מול אומות העולם, כדי לגלות שלא הטבע שולט, אלא הקדוש ברוך הוא עם החוכמה האלוקית שולט בהיסטוריה, מכוון אותה, הוא אדוני ההיסטוריה ולא לא הטבע. אני בפעם הקודמת גם הזכרתי שהמאבק, הקרב בין נמרוד לבין אברהם אבינו היה בדיוק אותו קרב. שנמרוד סבר שהוא זה ש, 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 שבני אנוש, מי ששולט בהיסטוריה, ששולט בכיפה, אז הוא, הוא בעצם המלך. ואברהם אבינו אמר, לא, האלוקים הוא השולט ולא אתה. וכשהוא חשף את הקונספירציה של נמרוד שרצה לתעתע בבני אדם, אז נמרוד כעס עליו מאוד וזרק אותו לגבשן האש. אותו כנ"ל עם משה ופרעה, אותו כנ"ל עם סנחריב וחזקיהו, אז חזר על עצמו עם בעצם המאבק מול שלמה וחירם, כן, שהוא בעצם הבונה, חירם הוא הבונה החופשי הראשון שמגלה כיכול את הסמך מם מתחת לגר השם בך השטן הבוחר בירושלים, של האידיאולוגיה של הבונים החופשיים. אותו דבר בין דניאל לנבוכדנצר, שנבוכדנצר מה יש לו בראש מגדל בבל, הוא רוצה, אבא נבנה לנו עיר ומגדל, אותו דבר, כמו נמרוד, כמו פרעה עם הפירמידה שלו, וכמו... והמאבק הזה נמשך, והפעם זה סדר עולמי חדש. מול משיח בן דוד, ארמילוס, כולל את כל הנשמות הללו שהזכרתי, השליליות. משיח בן דוד, כל הנשמות החיוביות הללו, וכל האידיאולוגיה הזו, שהיא עתיקת יומין, היא הפשר של התנ״ך, היא צריכה בסופו של דבר להגיע אל הפתרון ואל ההוכחה של ההיסטוריה. כשיד השם על עליונה בסופו של דבר, השם ימלוך לעולם. תודה רבה לכם. בשורות טובות, תמשיכו לזכות את עם ישראל. תודה, ברוכים תהיו. השם יברך אתכם, לילה טוב. אמן, תודה, לילה טוב. תודה רבה למאזינים שהיו איתנו על הקו. בשורות טובות לכולם. כמו כפי ששמענו, כל מי שבארץ ישראל, ארץ הקודש, לא ייפגע. אז בעזרת השם, שיהיה בשורות טובות. לכל המאזינים היקרים שלנו, בארץ ובעולם, כל טוב.